בוקר טוב לכולם. ואמא שלכם תראו מה השעה. אני קמתי בשלוש. אני, סליחה, אני קמתי לפני שעה. כלב חי? חי. קיט קיט. אני פותחת, נראה לי זה הוולוג הראשון שאני ככה מצלמת בשעה כזאת. אתמול היה שבת, וקמתי בשתיים בצהריים, ואכלתי קרפ בלילה, והוא לא התעכל טוב. אני לא יפה אפילו, אני לא יודעת מה קורה לי. קמתי ב-12 בלילה, קמתי בשעה עכשיו, לפני שעה, כי הלכתי שם בזה 11. אבל לא יודעת מה יש לי, אני... תוך אני נראית, עשיתי לי תה, תבואו נשתה תה. מה, אני כאילו לא ירדם? אני לא יודעת מה קורה לי, כי אני לא יפה. הלך עליי, זהו. איך אני אשרוד את היום? קלפתי חלוק. טעים. טוב, תכירו. בגלל שקמתי לפני כולם, לפני אבא שלי, אז הפחד לאסף את החרא של הכלבים. אז אני הולכת לעשות את זה איתכם, תראו שהכל לא ורוד. יש גם חרא. משימה שלמה. מה עכשיו? תראו מי קם, השותף שלי. מה אתה עושה? אתה מגרגר עוד פעם ממלח? יש לו כאבי שיניים, כי הוא מטפל בהם. אין לו כאבי שיניים. אבל כדי שלא יהיה לו. ויש לו כאן מטבוח. וואי, איזה ריח אתם לא מבינים. הם לא מבינים בכלל. גן עדן, וואו וואו. אני רק אציין שבוע בבוקר, כן? אתה יודע מה אני הולכת לעשות אבא? אני הולכת להתאמן. בארבע בבוקר. אני חושבת שאני קצת פסיכית. בסדר, אני הולכת להתאמן. תבואו איתי, ואז נראה את הזריחה ביחד. פליז תראו שהיא חיה בסרט. היא חיה בסרט. היא ישנה. כאילו עכשיו היא קצת תראה, אבל... היא מפריעה לי כל הזמן לישון. את הזזת אותי בלילה, את יודעת? את אשכרה כאילו, את דואגת שלא יהיה לי מקום. אה, בילי. עכשיו אני מתאמנת ואני אפריע לך, כמו שאת מפריע לי. תשני, תשני, נעשית עצמך. כן, כן, שקרנית. אני רוצה שתראו שאני לא עובדת עליכם. שימו לב, אימון פילאטיס, מזרון, אנג'ל, אנוכי, בארבע בבוקר. המטרה שלי זה להספיק להתאמן עד הזריחה. אז אני יוצאת לדרך. כל הטוב עליו? סיימתי. סיימתי עם גלילה. ייי. עכשיו מקלחת ונראית הזריחה אחד. יצא לי חרוז? שתבינו שיש שינה עדיין. תחבי. לא הספקתי להכין קפה. אבל הזריחה מתחילה. הזריחה, אבא, הזריחה. תפתח, תפתח. מהר, מהר. יואו. לא פספסתי. וואו, אוי, כופפתי. וופה. יואו. יואו, זה יפה. אני אעמוד על כיסא. זה ילדה משפט. איזה יופי. תודה לבורא עולם על הבוקר. בוקר טוב לכולם. בוקר מצוין. בוקר! בוקר דבש. עכשיו רק קפה. אנחנו טיל. חפפתי שאני לא יכולה. עכשיו אני שמחה שאני ערה. לראות את הקסם הזה. זה עושה לי טוב. בוקר של ברכה. שמעתם את הרנגולת? קמתי לפנייך, יחננה. אני רוצה לאחל לעצמי. אושר, בריאות. אמן. שמחה. אמן. פרנסה. אמן. זוגיות. אמן. תקווה יש לי. אמן. ושכל המשפחה שלי תהיה בריאה ושמחה. אמן. וכל עם ישראל. כל עם ישראל, שקורונה תלך בעזרת השם. אמן. ושרק נהיה מאושרים ושמחים. אמן. אמן. עכשיו קפה. יש. בוקר טוב, שותף. בוקר טוב לקפה. כאילו, אמרתי לעצמי, למה קמתי באיזה בסה, יכולתי לישון עוד, אבל וואלה. מרגישה פנני. לא יודעת איך אני אשרוד את כל היום, אבל פנן לי. אני רוצה להגיד תודה על כל מה שיש לי ועל כל מה שאין לי. אני רוצה להגיד תודה שאני שמחה. אני לא אבא. ואז הרסת לי רגע מרגש. למה את לרע? רציתי להגיד לך, אני לא חתים אמא. רציתי להגיד לך משהו, אבל לא יודעת אם זה כל כך טוב לבלוג. מקסימום אני אוריד. נכון ביום שהבטחתי לסמוך על אנשים? לא. הפסקתי לשים חזיות. זאת אומרת. אבל הוא חזר לישון. אין מצב שהיא תקום בשתיים לפנות בוקר ולא תגיד לאבא לקום. לא, לא אמרתי לו לקום, הוא קם מהרעש.
היא לא ירוד, למה זה מה? מה זה יפה היום? מה? מה זה יפה היום? ביי הבא. את? את. מי יפה? היית מטבוחה? לא, אני אראה. את יפה היום, יותר גם החצקונים יש לי. את יפה. בוקר טוב לי ולארוחת פאר שלי. בוקר טוב לך נשמה. בוקר אור. טוב חברים, בגלל שהשיער שלי ערך אז אני כבר צריכה לאסוף אותו ואנג'ל חיילת הולכת לצבא, אז בוזדרובה, ביי. חברים, חזרתי מצהל, אתם יכולים לראות, אני גמורה, אני רעבה. I will change, למה אני לא יכולה להיות עם המדים האלה. טוב חברים, בעיקרון אני אוכלת עכשיו צהריים. זה לא צילם כל הזמן, אז אני בעלה. טוב קיצר, אמרתי שאני הולכת להליכה ודגמנתי את הקיץ. יופי, וניפגש אחרי הליכה. לכל מי ששאל איך הדיאטה שלי הולכת, איך הדיאטה שלך הולכת? ככה. תרד שלי ככה. נהנת, אה? אלף אצבעות לי יש, כל דבר יודעות. הנה בית לי גדול, הנה בוגס זה מי השולחן מתקביים הגולים. עמדתי. ביי חברים! הפינה הכי מעניינת ביום, אתם הולכים לשמוע מה אני חושבת עליכם על פי פורמולה, אבל לפני שתשמעו מה אני חושבת אני צריכה לראות את זה. ככה, היה לי קצת קשה לראות את השלושה פרקים האחרונים, שזה 6, 7 ו-8, 9 ו-10, אני לא רוצה בכלל לדעת, אבל 6, 7 ו-8. אז אני הולכת לצפות ואני אגיד לכם מה אני חושבת, אם ערכו את זה יותר מדי, את הריאקשן שלי ואת התגובה ואת כל מה שאני חושבת. היה לי נורא קשה לראות את זה ולהחליט שאני רואה את זה, אבל היום אני יודעת שזהו נגמר. אני הולכת לראות את זה, מפחיד. יאללה. יש לי תחושה שזה הפרק של התאונה, אז אני רוצה לראות איך אני מגיבה, אז תהיו איתי. אני כל הלילה לא אשמתי מרוצחת. האם הייתי את הדברות או רואה לך מהקוי? מה אתה רוצה? אני לא חושב משהו. קשה לי לראות את הסדרה הזאת, קשה לי להיזכר בכל הרגעים היפים האלה. כי אין לי אותם יותר. אני עומדת מאחורי כל בחירה שעשיתי ואני מאושרת שהיה לי את האומץ לעשות. זה כואב ברמות שרק מי שחווה את זה יבין. איזה קשה זה. אני בפרק 7 ופה העניינים מתחילים להתחמם. יש פה עוד קטע שאני מתפרקת, הייתי רוצה שתכבדו אותי בנוכחותכם. היי לכולם. בכלל אני לא בעי שלי, חברות שלי. תודה רבה שאנחנו בקלטות. אני תמיד הכי חרה, הכי גרועה, הכי כלום. מה יש לך? אין את לא להרגיש ככה? לא. אז כל הסתם יש לזה לי. אבל זה רק בראש שלך. אני לא מרגישה ככה יותר. אני כן מרגישה עכשיו שאני מנצלת את היכולות שלי ושאני מביאה את עצמי לידי ביטוי ושאף אחד לא מוריד אותי יותר. וזה לא לאו דווקא הם הורידו אותי, זה אני הורדתי את עצמי. איזה קשה זה לראות את זה. עכשיו יש ריב. אני לא יודעת מה היא אומרת. בגלל המצב הנפשי שלי, כרגע... זה לא יודעת מה עובר לי בפנים. אם את לא
שרק אתן אמיתיות, וזו הסיבה שאנחנו פגועות כל כך אחת מהשנייה, וזו הסיבה שאכפת לנו כך אחת מהשנייה, כי אנחנו יודעות מה, אנחנו אמיתיות, אני לא מצליחה, ואני מתלגת בשנייה ואני סובלת. עכשיו הקשבתי? לא הקשבתי לך, אבל אני לא צריכה את זה. כל קשר שהיה לי איתו הרסתי, הכל. ובפעם האחרונה שפגעתי זה היה באבא שלי, והוא היה באמת פגוע וזה עשה לי סוויץ', ובגלל זה אני הולכת רגע. סובלת עד עשר וחוזרת, ומה הבעיה בזה? אני חייבת להגיד על זה משהו. בתקופה שצילמנו את החיימת בפורמולה, זאת הייתה התקופה בין הכי רעות שלי. כי הייתי פשוט מתעצבנת על כל דבר כל הזמן. הייתי נדלקת ככה ולא הייתי מבינה מה יש לי. הדבר הזה של לצאת מהלהקה היה יושב עליי כל הזמן. כי הרגשתי שאני עושה משהו לא נכון. ושלא משנה כמה אני נלחמת בזה. וכמה אני אוהבת את חברות שלי. אני לא נמצאת במקום הנכון. והייתי נדלקת על כל דבר. הייתי מתעצבנת. והייתי בוכה לבד כל הזמן. והייתי שומעת כל פעם, לא משנה את מי, אומרת לי שכמה שאני בן אדם חרה וכמה שמגיע לה יותר, ולשמוע דבר כזה שאת נותנת את החיים שלך זה לא פייר. בגלל זה אמרתי שאני חייבת לקום וללכת כי אני לא במקום הנכון. הייתי בן אדם רע, אמרתי מילים מכוערות, ואני כל כך גאה בעצמי שבחרתי לקום וללכת כי אני באמת עושה שינוי, ואני באמת בן אדם הרבה יותר טוב עכשיו, וכואב לי לראות את עצמי ככה, כואב לי לראות את זה שנתתי לעצמי בכלל לסבול ככה, וכל פעם להתעלק, וכל פעם להיות כל כך בן אדם קשה ורע ומסובל, כי לא מגיע לי, כי אני בן אדם טוב, ואני אוהבת לעשות טוב, אני אוהבת את זה, אני תמיד למען אנשים, ותמיד אוהבת לעשות שמח, וסתם חברות שלי סובלות ממני, ולשמוע את זה שחברות שלי אומרות לי, אנחנו מקבלות אותך כמו שאת, אני לא צריכה שיקבלו אותי כמו שאני, אני, ואוהבים אותי או לא אוהבים אותי, אל תגידו לי, אל תעשו לי טובה, אל תקבלו אותי, אני לא צריכה שיקבלו אותי, מי שרוצה לקבל אותי, אני לא רוצה להיות בחיים שלו. מי שאוהב אותי אני אהיה שם, מי שלא אוהב אותי אני לא רוצה להיות שם. אני לא רוצה להרגיש כאילו עושים לי טובה, כאילו אני בן אדם רע ומגיל, ובגלל שמתאמצים אז הם שם. ומהיום שאמרתי שאני יוצאת מהלהקה ושהחלטתי שיצאתי, אני בן אדם אחר ב-180 מעלות, אני שונה לחלוטין. כואב לי לראות את זה, קשה לי לראות את זה. טוב, אני מתה מפחד, אני בפרק האחרון, אני מתחילה אותו עכשיו. קשה לחוות את זה שוב. משהו על משפט שלי, תשמעו רגע. זה לא נעים לשמוע כמה לא רוצים להיות איתך, כמה... אני מעולם, מעולם, מעולם לא הוצאתי את המשפט. אני לא רוצה להיות איתך, אני לא רוצה. אני שמעתי את זה כלפיי, היא תמיד אמרה לי את זה. שהיא לא רוצה להיות חברה שלי, שהיא לא יכולה יותר להכיל אותי. אמרתי לליה, אני לא רוצה שתהיה חברה שלי כי את סובלת, אבל לא אמרתי, לא טוב לי איתך, בלה בלה. אני בחרתי ללכת, כי הרגשתי שכבר, עזבו שלא יכולים להכיל אותי, כאילו אני לא צריכה שיכילו אותי, אבל הייתי שומעת כל הזמן על הראש, כמה אני בן אדם חרה, ווואלה, לא מתאים לי לשמוע את זה כשאני נותנת את הנשמה שלי. וגם, כמובן, יצאתי כי אני הרגשתי שאני מוכנה, ואני רוצה, ואני שלמה, והגיע הזמן שלי. אבל להגיד שאני אומרת שאני לא יכולה להיות יותר בסביבה שלך, לא נכון. כי אני אוהבת אותך, וכי את חברה שלי, ואני מעולם לא רציתי להפסיק להיות חברה שלך. פשוט רציתי להפסיק לעבוד איתך, זה הכל. אני מאחלת לכם הרבה בהצלחה, מאמין, תפסיקו ותשמרו את המדינה. ראיתי שאני רוצה להקים להקת בנוס. באמת? יואו! אני במשך תקופה ארוכה ניסיתי לא לעשות את זה בגלל הכמות שאני אוהבת את הבנות. אני חייבת לעצור. אני לא רוצה לראות יותר, בבקשה. לא הכנתי את עצמי נפשית לראות את כל הסיכום הזה של השנתיים. אני אגיד שוב שאני לא מתחרטת על זה. אני בוכה כי כואב לי, כי אני אוהבת אותם מאוד ואין לי את זה יותר, בגלל זה כואב לי. את החברות הכי טובות שלי, אבל אם זה מה שצריך לקרות בשביל שאני אצליח ואגשים את החלום שלי, אז אני מוכנה להקריב את זה. זהו חברים, אני רוצה לעצור, אני רוצה להגיד לכם תודה שצפיתם בבלוג. אל תשכחו לעשות לייק ותגובה ולהירשם לערוץ. ואני אוהבת אתכם. תודה שאתם איתי לאורך כל הדרך, ובעזרת השם שכולם יצליחו, שהם יצליחו, שאני אצליח, ושהסרטון הזה יהיה היסטוריה. אמן. Bye.